בסרטון הזה נעבור בקצרה על ממשק האקספורט של לייטרום. אז אחרי שסיימנו לערוך את הקבצים שלנו, נשארנו לייצא אותם החוצה, ואת זה אנחנו עושים בקלות על ידי אקספורט בלייטרום, הכפתור שנמצא פה בצד שמאל למטה. קודם כל צריך לבחור את התמונות שאנחנו רוצים לייצא החוצה, אפשר לבחור תמונות בודדות, ואפשר גם לבחור את כלל התמונות, נלחיצה Ctrl-A, בקיצור, תסמנו את הקבצים שאתם צריכים. אחרי שסיימתם ובחרתם מה שאתם רוצים, לוחצים פשוט על אקספורט ותיפתח תיבת הדו-שיח הזו. מצד שמאל למעלה אפשר לראות Export 16 Files, מראה לכם את כמות הקבצים שאתם מייצרים. ובעצם, Export Location זה השלב הראשון שבו אני צריך להתחיל לעבוד, ובעצם להגדיר איפה נמצא, סליחה, לאיפה אני רוצה לייצא את הקבצים שלי. אגב, במידה ופתוחים לכם פה כל הלשוניות האלו, מומלץ ללחוץ על המשולשים הקטנים ולסגור אותם כדי שקצת יהיה סדר בעיניים. אז אוקיי, Export Location, הדבר הראשון שאני עושה, צריך להגדיר ללייטרום לאיפה לייצא את הקבצים החדשים האלה. אז בעצם Specific Folder, אני בעצם נכנס ל-Choose ויכול לבחור מפה באיזה תיקייה לשמור את זה. במקרה הזה אני אעשה את זה רק לצורך הדגמה בדסקטופ. ואני לא רוצה שהוא יזרוק לי את 16 הקבצים האלה שהוא מוציא החוצה מעובדים. סתם ככה בתוך הדסקטופ או סתם ככה בתוך תיקיית הפיקצ'רס שלי, whatever. ולכן אפשר לסמן פה את put in subfolder, בעצם לתת פה שם. ומה שיעשה בעצם בתוך הלוקיישן שאליו הגדרתי או לשמור את הקבצים, לייצא את הקבצים, הוא בעצם ייצור תיקייה נוספת, במקרה הזה זה השם שלה. ולשם הוא ישים את הקבצים האלו. האופציה שיש פה למטה, Add to this catalog, מתייחס למה קורה לקבצים אחרי שהוא עשה עם אקספורט. אם אני מסמן את זה, הוא עושה להם אימפורט ישירות לקטלוג הזה. אני רואה את זה כדבר לא הכרחי ולא יעיל, כי כבר יש לי את הקבצים המקוריים פה, אז אני לא מסמן אותו. במקרה הזה, Existing Files, מה קורה אם יש לכם קבצים בתיקייה הזאת עם אותו שם? אז האופציה הדיפולט זה Ask what to do, ישאל אתכם מה לעשות. האופציה השנייה אומרת שהוא יבחר שם חדש, וישמור את זה תחת שם חדש. Overwrite without warning זה בעצם ישכתב את הקובץ הקיים, וסקיפ זה ידלג על הקובץ, אנחנו נשאיר על ask what to do. דבר הבא, file naming. במידה ואתם רוצים לבצע rename, החלפת שם לקבצים שלכם, זה המקום. אם ככה נראה הקובץ, אני בדרך כלל לא עושה באקספורט rename לקבצים, רק במקרים מאוד ספציפיים, אבל במידה ואנחנו רוצים, בואו למשל, את הקבצים האלה כשאני מייצא אותם נניח לאתר, אני רוצה לדעת שהם ברזולוציה נמוכה. אני רוצה להשאיר את השם המקורי, אבל לתת להם סיומת אחרת. אני נלחץ על Rename, ואבחר מהתפריט פה, יש כאן כל מיני דברים מוכנים מראש. אני אכנס ל-Edit. שימו לב שפה יש לי את FileName, את השם הקיים. בעצם במידה והוא לא קיים אפשר למחוק את זה. ולחוץ כאן על Insert והוא מכניס את השם המקורי. אני אעשה קו תחתון ואכתוב Low Res. זה בעצם low resolution, אפשר לראות פה למעלה איך הולך לראות השם החדש, ואני אעשה done, והנה יש פה preview של איך הולך לראות השם הזה. שוב פעם, במידה ואתם לא צריכים לעשות rename או לא רוצים, אל תסמנו את זה. וידאו, לא רלוונטי כרגע כי אין לי פה קבצי וידאו לייצא, אבל ניתן לבחור מפה פורמט ורזולוציה. file settings, אני כרגע מייצא את קבצי ה-raw שיש פה מאחורה, בעצם מייצא אותם לקבצי jpeg, שיהיו מיועדים לאינטרנט, ולכן אני אבחר ב-sRGB. אגב, sRGB זה ה-color space, סביבת הצבע שאיתה עובדים כשמדברים על קבצים שמיועדים לרשת, אונליין, פייסבוק, אתר אינטרנט, לשלוח באימיילים. אדובי RGB ופרופוטו מתייחסים לדפוס. אל תשתמשו בהם כשאתם שולחים את זה עבור רשת, למה הצבעים ייצאו מאוד מוזרים. אגב, גם חנויות צילום שאתם מוסרים את הקבצים שלכם להדפסה, משתמשות ב-sRGB. ולכן אם יש ספק, אין ספק, תשתמשו בפרופיל צבע הזה. Quality, אפשר כמובן ללא כל דחיסה להשאיר את זה על 100, ולקבל קבצים גדולים, שגם להקטין במידת הצורך ל-80, ולהקטין את משקל הקובץ. 80 בדרך כלל הוא לא הרסני, כמובן לא לשימושים שלי, גם אם זה קובץ שאמור להיות מודפס בגודל 13-18, אפשר לבצע בו דחיסה, אתם כבר תעשו את השיקולים שלכם. במידה וביקשו ממכם קובץ במשקל מסוים, נסמן פה ב-V ונגדיר את המשקל שהגדירו לנו. למשל, אתר אינטרנט בזמנו אמרו לי להביא קבצים לא יותר מחצי מגה בייט, ולכן סימנתי פה 500 קילו בייט שהם חצי מגה בייט.
שימו לב שאין לי שליטה על איכות הדחיסה פה, מאחר ולייטרום יפתור את זה לבד. זה לא המקרה שלי, ולכן אני אבטל את זה. דבר הבא, image size. במקרה הזה מדובר בקבצים של 23 מגה פיקסל, 15 מגה פיקסל, 18. אני רוצה להקטין אותם עבור אתר או עבור הדפסה, אז אני אסווה פה את resize to fit. אפשר עוד שאני יכול לשלוט פה ב-long edge, ולהגדיר מה יהיה הגודל של הצלע הארוכה בפיקסלים, אפשר גם בסנטרימטרים ובאינצ'ים. אם זה הולך לאינטרנט, אנחנו נבחר רזולוציה של 96. יש כאלה שיגידו לכם 72, זה נכון, אבל עם רוב המסכים היום כבר האיכות שלהם גבוהה, ולכן הרזולוציה המומלצת להם היא 96. תלוי בכם. אגב, מי שעשה קרופ לתמונות שלו ביחס של 13-18, ורוצה לוודא שזה באמת יצא 13-18 ולא יותר, יכול לבחור פה בסנטימטרים, ולהגדיר כאן לצד הארוך שיהיה 18 סנטימטר ולא יותר. כמובן להגדיר רזולוציה להדפסה ל-300 dpi, פיקסל פר אינץ', סליחה, במידה והגדירו לכם משהו אחר, אז מה שהגדירו לכם. אז במקרה הזה אנחנו נעבור לרזולוציה של 96 ול-1000 פיקסלים לצד הרחב. עכשיו, 1000 פיקסלים לצד הרחב זה נורא נחמד, אבל אם יש לי תמונות רוחב וגם תמונות אורך, יכול להיות שאני ארצה להשתמש בערכים שונים לתמונת רוחב ולתמונת אורך. ואת זה אפשר לבחור בקלות מפה. על ידי width ו-height, בעצם אם זו תמונת רוחב שהיא באמת תהיה 1000 פיקסלים לצד הרחב, אם זו תמונת אורך, למשל 700 פיקסלים, כמובן זה מיועד לאינטרנט אז אני משאיר 96 פיקסל פר אינץ'. דבר חשוב, don't enlarge מסומן כדפולט, כברירת מחדל, כדי לא בטעות לבחור איזה שהם ערכים שמגדילים את הקבצים שלנו, ואז אנחנו מקבלים איזושהי אינטרפולציה לא רצונית והקבצים, האיכות שהם יורדת. Output Sharpening מתייחס לחידוד תוך כדי האקספורט. מאחר והתמונות שפה, שאני מייצא החוצה, באים מרזולוציה מאוד גבוהה ואני קטנתי אותם, אני יכול לפגוע בהם בעצם בחדות בצורה כזו, ולכן נבחר ב-Sharpen 4, אפשר לבחור פה האם זה עבור מסך, נייר מט או נייר מבריק, כל אחד וההגדרות שהוא צריך. יש גם כמות חידוד, האם זה יהיה סטנדרטי, low או high. אם למשל אנחנו מצלמים משהו עם הרבה עננים, משהו כזה רך וכולי, אנחנו נרצה לשמר את ההרגשה הזאת ולא לקבל איזושהי פיקסלציה וכל מיני בעיות ב-JPEG, ולכן נבחר ב-Low. במידה ויש לנו תמונה, כמו פה, עם קצוות מאוד מאוד חדים ומובחנים, אנחנו נרצה לשמר את ההרגשה הזו ולחדד את זה כ-High. Okay? במקרה הזה אני אשאיר את זה לסטנדרט ונתקדם הלאה. מטה דאטה מתייחס לאיזה מידע מוטמע בקובץ כשמייצאים אותו החוצה. All metadata אומר שהוא מכיל את כל הנתונים, צמצם, טריס וכו' וכו'. לא תמיד אני צריך את זה. אגב, גם מידע GPS, קורדינטות, במידה ואתם רוצים להשאיר, לבטל את ה-V הזה. במידה וזה קבצים קטנים, או אני רוצה לחסוך במקום, אני משאיר copyright and content info only, או copyright only. בעצם, יש פה פרטים של זכויות יוצרים וכו'. כמובן, אם דאגתם לזה מראש והגדרתי לכם את זה מראש, במטה דאטה שלכם הוא יטמיע את המידע שיצרתם כאן. זה בסרטונים אחרים. דבר הבא, watermark. במידה ואתם רוצים לשים חותמת מים על התמונות שלכם פה בצד, באמצע, whatever, אפשר לסמן פה watermark ולבחור ממה שכבר הכנתם מראש, או על ידי edit watermark להכין את מה שרלוונטי לכם, אבל על זה נדבר בסרטון אחר. במקרה הזה אני גם לא אסמן אותו. והשלב האחרון זה מה קורה post-processing, מה קורה אחרי הייצוא. אז יש אפשרות כמובן, הדיפולט היא show in explorer, מה שאומר שהוא יפתח אחרי האקספורט את התיקייה עם התמונות שיוצאו החוצה. אפשר גם כמובן do nothing או לבחור open in photoshop, אם אתם צריכים לעשות למשל אקספורט ולהמשיך לעבוד על זה בפוטושופ, או אפילו בתוכנה אחרת וכולי. האפשרות פה למטה זה במידה ויש לכם אקשן מוכן, אפשר אחרי האקספורט פשוט לנווט קודם כל לפה, לבחור את האקשן שאתם רוצים, ואחרי האקספורט הוא יריץ את האקשן הזה בפוטושופ. אוקיי, במקרה הזה נשאיר על show in explorer. בעצם מה שעשינו עד עכשיו זה היה לעבור פה על כל השלבים. Export location, להגדיר לאן לייצא. יצרנו גם תיקייה נוספת, תת תיקייה שלה ייצאו התמונות. File naming, במידה ורוצים לעשות איזשהו שינוי בשם באקספורט, אז זה המקום. Video לא התעסקנו. File setting, גדלנו JPEG, sRGB ודחיסה של 80%. Image size, במידה וצריכים להקטין את התמונות, אפשר להגדיר גדלים ספציפיים. חידוד.
מטה דאטה, איזה מידע יקלל ויתמה בתוך הקבצים, ווטרמרק ומידת הצורך, ומה קורה בסוף. מה שנשאר כרגע זה ללחוץ על אקספורט, ואפשר לראות שחזרנו למסך העבודה של לייטרום, אבל פה בצד שמאל למעלה, אנחנו יכולים לראות שמתבצע תהליך האקספורט. אז זהו, בסוף התהליך הזה, אם הגדרנו לתקיית ה-output שלנו להיפתח, אז היא תיפתח, ואנחנו תכף נראה את זה פה. נפתח על התקייה. אפשר עוד שכל הקבצים שיוצאנו יצאו לפי הגדרות. הנה למשל, תמונת רוחב, 1000 פיקסלים לצד הרחב, תמונת אורך, 700 פיקסלים. בקיצר, כל ההגדרות נעשו על כל התמונות בצורה מאוד מאוד פשוטה ומהירה. וזהו, בצורה מאוד פשוטה עברנו פה על ממשק האקספורט. כמובן שכל אחד יחקור ויחפור ויראה מה מתאים לו לשימושים שלו. וזהו, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. להתראות.